אוקיי, טוב. בשבוע שעבר התחלנו לדבר על פרשת האזינו, המשיך לדבר על זה היום. הרמב"ן כותב בסוף הפרשה, והנה אין בשירה הזאת תנאי בתשובה ובעבודה. להבדיל מפרשת ניצבים שדנה בתשובה, רק השטר עדות. שנעשה הרעות ונוכל, דהיינו, יש בחירה חופשית, העם יעשה הרעות, ושהוא יתברך יעשינו בנו בתוך יכולת חמה, שנענש על זה קשות, אבל לא ישבית זכרנו. אבל יש פה הבטחה שלא קשורה לתשובה, שעם ישראל לא יחלה, וישוב ויתנחם ויפרע מן האויבים בחרבו הקשה, הגדולה והחזקה, ויכפר על חטאותינו למען שמו. אומר הרמב"ן שהדבר החשוב בפרשה הזאת, שלהבדיל מפרשת ניצבים, המהפך שמתרחש באמצע הפרשה, כאשר הקדוש ברוך הוא מתנחם והופך את חמתו אל הגויים, לא נאמר שהמהפך הזה חל בעקבות תשובה, אלא למען שמו הגדול, כפי שהנביא יחזקאל מדגיש פעמים רבות, אבל גם פה בפרשה כתוב, כיסה אל שמיים ידי ואמרתי חי אנוכי לעולם, החילול השם שיש פה, שיגידו הגויים, לא השם פעל כל זאת, לולא כעס אויב אגור, פן ינקרו צרמו, פן יאמרו ידינו רמה, ולא השם פעל כל זאת. אז מה כתוב פה? אמרתי יפיהם, השביטה מעינו זכרם. החטאים שלהם היו מחייבים עונש כבד, לולא, למה הקדוש ברוך הוא לא עשה כך, כעס אויב אגור, פן ינקרו צרמו, פן יאמרו ידינו רמה, ולא השם פעל כל זאת. האויבים לא יגידו שהעונש על עם ישראל בא משמיים, הם יגידו שהעונש בא על עם ישראל בגלל שידינו רמה, ניצחנו, שהם כביכול ניצחו את אלוהי יעקב, ויהיה בזה חילול השם גדול מאוד, ולכן הקדוש ברוך הוא יתנחם, על עבדה ויתנחם. אז אומר הרמב"ן שבעצם יש פה חידוש גדול בפרשה. לעומת פרשת ניצבים וילך, שמדברת על גאולה מתוך תשובה, פרשה הזאת מדברת על גאולה בלי תשובה, אלא מתוך חשש לחילול השם. כמו שהנביא יחזקאל אומר, לא למענכם אני עושה בתיסר, כי למען שמי הגדול אשר מחולל בין הגויים. אז לפי זה יש פה חידוש גדול, שמובאת גם שיטתו של רבי יהושע וגם שיטתו של רבי אליעזר. הרי רבי אליעזר ורבי יהושע נחלקו כפי שמובא בגמרא וסנהדרין, אם ישראל עושים תשובה נגאלים, ואם לאו אין נגאלים, כך אמר רבי אליעזר. ורבי יהושע אומר, בין כך ובין כך נגאלים. אז הנה שתי הדעות מובאות כאן. בפרשת ניצבים מובאת גאולה בעקבות תשובה. ושבת עד השם אלוהיך ושמעת בקולו, ושב השם את זכותך ורחמך. ואילו בפרשה שלנו מובאת גאולה מסיבה אחרת, לא מסיבה של תשובה, אלא מסיבה של חילול שם שמיים, בפירוש. לולא כעס אוהב הגרופ, הנה יקרו צלם, והוא ידנו רבה, ולא השם פעל כל זאת. יוצא ששתי השיטות מובאות, כלומר שיש שני סוגים של תשובה, או שתי רמות של תשובה. תשובה שבאה, גאולה שבאה מתוך תשובה, וגאולה שבאה גם בלי תשובה מתוך החשש לחילול השם הכבד. והרמב"ן ממשיך. אם כן, אז זה הדבר הראשון, שיש פה שטר עדות שנעשה ונוכל, והשם ייפרע בנו, אבל בגלל חילול של שמיים יתנחם. אם כן, השירה הזאת, הבטחה, מבוארת בגאולה העתידה, כורחן של מינים. הנוצרים שאמרו שלא תהיה יותר גאולה, כידוע הרמב"ן היה לו ויכוח גדול לפני שהוא עלה לארץ עם ראש הכמרים באזור שלו שם, לפני המלך, הוא ניצח. ואחת הטענות זאת הטענה הזאת,
שהפרשה הזאת מבטיחה גאולה לישראל, ואילו המינים אומרים שהקדוש ברוך הוא נטש את ישראל. המינים זה הנוצרים. וכך הזכירו בספרי, גדולה שירה זו, שיש בה עכשיו, יש בה לשעבר, ויש בה לעתיד לבוא, ויש בה העולם הזה, ויש בה לעולם הבא. ולזה רמז הכתוב, וידבר את כל דברי השירה הזאת באוזני העם. כל, להגיד שכוללת כל העתידות לנו. ואם היא קטנה בדיבור. כי בער להם ענייני הרבים, בעל פה הוא הסביר את כל התוכן של הפרשה. ואז מסיים הרמב"ן וסיום יוצא דופן. ואילו הייתה השירה הזאת מכתב אחד מן החוזים בכוכבים, שהגיד מראשית אחורית, היה ראוי להאמין בה. כדי שנתקיימו כל דברי עדנה, לא נפל דבר אחד. ואף כי אנחנו נאמין ונצפה בכל ליל לדברי האלוהים מפי נביאו הנאמן בכל ביתו אשר לא היה לפניו ואחריו כמוהו עליו השלום. אומר הרמב"ן, מי שמתבונן בשירה הזאת, יכול להתבונן איך כל הדברים שלה יתקיימו בדיוק אחד לאחד. שניכנס לארץ, ונחטא, וישמע נשורון, ויבעד, ונענש, ונגלה, ויהיו בנו התוכחות הקשות שכתובות בפרשה. והרמב"ן לא ידע את הסוף, אנחנו יודעים כבר. ונגאל, ונשוב לארצנו. הרמב"ן עוד לא ידע את זה. הרמב"ן כשעלה לארץ לא היה לו מניין וקושי בירושלים. והוא כבר מדבר שכל הפרטים של השירה הזאת התקיימו. כמובן הוא לא יכל לראות את הפרט האחרון של שיבת ציון לארצו. הוא אומר הרמב"ן שהשירה הזאת יש בה עדות גדולה על ההיסטוריה של עם ישראל. ובלי תשובה, לא מוזכרת פה תשובה. ובכן, אז גם אנחנו נתבונן בשירה הזאת ונשאל על מה בנוי התורף שלה, על מה הנקודה העיקרית, המרכזית בשירה הזאת. אפשר לומר שיש שתי נקודות מרכזיות. נקודה אחת, להתבונן בהיסטוריה. זכור ימות עולם, בינו שנות דור ודור. הפרשה הזאת מדברת, להבדיל מכל התורה כולה, על סוג של אמונה שנובע מתוך ההתבוננות וההיסטוריה של עם ישראל. השירה הזאת קוראת לעם ישראל להתבונן בהיסטוריה שלו, להתבונן בתולדות עם ישראל. והאמת שבימינו אלה זה אחת הדרכים הטובות ביותר להגיע לאמונה. כשאדם מתבונן בתולדות ישראל ורואה איך כל דברי הנביאים התקיימו אחד לאחד כמו שאומר הרמב"ם. ובפרט אנחנו שראינו גם מה שהרמב"ן לא ראה ורואים איך בתולדות ישראל התקיימו כל הנבואות שהבטיחו בהם, כולל התוכחות והפורענויות וכולל שהקדוש ברוך הוא לא נטש את עמו, כמו שכתוב, לולי כעס אויב הגור. אמרתי, השבית מנו זכרה, לולי כעס אויב הגור. אז ההתבוננות בהיסטוריה הזאת של עם ישראל ושל העמים בכלל, נותנת לנו מבט מאוד מאוד חשוב ויסודי באמונה, שלדעתי היום הוא הופך להיות אחת מהדרכים המרכזיות לאמונה. בימי הביניים לא הייתה להם את הדרך הזאת, כיוון שהם ראו מקטע אחד של ההיסטוריה של עם ישראל. אבל אנחנו היום ממש יכולים להתבונן ולראות את כל ההיסטוריה המיוחדת במינה של עם ישראל. ואגב, הדבר הזה הסיק מאוד מאוד את הוגי הדעות של הנצרות, שהם עסקו בזה בהרחבה הרבה, מכיוון שכל התיאוריה שלהם הייתה בנויה שהשם החליף את עמו כתוצאה מהפורענות. וכל מה שאנחנו טוענים מתוך דברי הנבואה, שהקדוש ברוך הוא לא החליף את עמו, רק הסתיר פניו ממנו. והמציאות של הדור האחרון הוכיחה את מה שהנביא אומר פה בפרשת האזינו בשם הקדוש ברוך הוא, לולי כעס אויב הגור, פן ימרו ידינו רמה. אז זאת הנקודה הראשונה, ההתבוננות בהיסטוריה של עם ישראל כדרך לאמונה. הנקודה השנייה המודגשת מאוד בפרשה היא אמונה מתוך הכרת הטוב.
השירה שלנו, ועוד כחמישה פרקים בתהילים ופרק אחד בנחמיה, דורשים מעם ישראל להתבונן בהכרת הטוב במה שהקדוש ברוך הוא עשה עמם. על השם תגמלו זאת, עם נבל ולא חכם, על הוא אביך קניך, הוא עשך ויכונניך, זכור ימות רב, וכו' וכו' וכו'. ויניקהו דבש משתלע ושמן מחמיש צום. הפרשה דורשת מעם ישראל הכרת הטוב. הקדוש ברוך הוא לקח אותם מבית עבדים, גאל אותם בניסים ונפלאות, הוליך אותם במדבר, דאג לכל צורכיהם, נתן להם את ארץ ישראל, כבש לפניהם 31 מלכים. למה אתם לא מתבוננים בכל הטובות האלה שעשה הקדוש ברוך הוא איתכם? הלא השם תגמלו זאת, ואתם עוזבים אותו ושוכרים את הכל, וישמע נשורון ויבעד. הלא השם תגמלו זאת. אומר הרמב"ן, עם נבל ולא חכם. מה זה נבל? מה עושה פה המילה נבל? אומר הרמב"ן שנבל זה ביטוי מיוחד במקרא לכפוי טובה. והסיבה לזה נבל הכרמלי. נבל הכרמלי, הטענה של דוד אליו הייתה שהם שמרו לו את הצאן כל התקופה, הוא ונעריו, ועכשיו כשהם ביקשו ממנו משהו, הוא מסרב לתת להם, שהוא כפוי טובה. ולכן קראו לו נבל. אומר הרמב"ן, נבל זה מילה מיוחדת לכפויי טובה. ולכן מה שכתוב פה, על השם תגמלו זאת עם נבל ולא חכם, לא הכוונה רשע, הכוונה עם כפוי טובה. שלא גמלתם לקדוש ברוך הוא את הטובה שהוא גמל איתכם. והיסוד הזה של אמונה שנובע מתוך הכרת טובה, הוא גם כן אחד היסודות החשובים במחשבת ישראל. בין באדם הפרטי, בין בעם. ושוב, לצורך זה דורש את הפרשה התבוננות בהיסטוריה. כשאדם מביט בהיסטוריה של עם ישראל, הוא לא יכול שלא לצאת נפעם מהכרת הטוב שיש לעם לאלוהיו, כל מה שהוא עשה איתו. וגם בדור האחרון, וגם בדורנו. כשהוציא אותנו מהמשרפות של אושוויץ להקים מדינה מפותחת ומצליחה, צריך לדעת על השם תגמלו זאת. יש, כמובן, אדם לא יכול לגמול שום דבר לאלוה, אבל אדם יכול להכיר בטובה שהוא עשה לו. כל המכיר בטובתו של חברו סופו מכיר בטובתו של מקום. חז"ל אומרים שכשבא יתרו למשה, אז הוא אמר לו, אני ראיתי מה שעשה איתכם השם. דהיינו, הוא התעורר מתוך הכרת הטוב, הוא ראה מה שהקדוש ברוך הוא גמל לעמו. ולכן שני היסודות האלה של הפרשה, האחד, הדרישה להתבונן בהיסטוריה של עם ישראל, והשנייה, לא להיות כפויי טובה. אלה שני היסודות בחלק הראשון של הפרשה. בחלק השני של הפרשה יש שני יסודות אחרים. האחד, וישמן ישורון ויבעט. הפרשה מדגישה שהבעיטה באה כתוצאה מהשובע. כשאדם שבע, כשאדם מתחיל להתעשר, כשאדם מרגיש טוב, הכל אצלו בסדר, אז הוא שוכח את הקדוש ברוך הוא. רם לבביך ושכחת את השם אלוהיך. כשאדם במצוקה, הוא זוכר את השם. כשהאדם בשלווה, וישמן ישורון ויבעט. שמנת אבית כסית, ואיתו שלא עשה, ונבל צור ישועתו, שוב, נבל כפוי טובה. כשאדם, הפרשה מעידה שהכפירה של עם ישראל באה מרוב טובה, וכסף הרבית עליהם, וזהב עשו לבעל. מרוב הטובה מגיעה הכפירה. וכשיש מצוקה, האדם צועק מתוך המצוקה. רבנו יונה, שמונה בשערי תשובה את הסיבות לתשובה, אחת הסיבות זה מצוקה שאדם נמצא בה. כשאדם נמצא במצוקה, הוא צועק אל השם. אומר רבנו יונה, היה ראוי שהקדוש ברוך הוא יגיד לו, שהיה לך טוב, עזבת אותי. עכשיו כשאתה במצוקה אתה קורא לי? לך לאלה שעזרו לך אז, שהם יעזרו לך.
אבל אומר רבן יונה, הקדוש ברוך הוא לא אומר ככה, בצר לך, ומצאוך כל הדברים האלה, שבת השם לך, שמעת ושב השם מצאותך. גם תשובה מתוך מצוקה מתקבלת. גם אנשים ששכחו את השם יתברך, כשמדינת ישראל הייתה ברוב הצלחה וברוב טוב, ועכשיו כשהיא במצוקה הם צועקים אליו, גם התשובה הזאת מתקבלת. גם התפילה הזאת מתקבלת, אומר רבן יונה. לא טורפים אותה לאדם בפניו, אומרים לו, שהיה לך טוב, לא באת, מה אתה בא עכשיו? למה באתם אליי? כי צר לכם, כמו שמצאנו ביפתח, הגלעדי, שהוא אומר לאחים שלו. אומר, אתם עזבתם אותי, עכשיו שאתם צריכים אותי, אתם באים אליי. אומר רבן יונה, הקדוש ברוך הוא לא מגיב כך. גם קריאה מתוך מצוקה. אבל מה שהפרשה מעידה, שעיקרה של הכפירה הזאת באה מתוך שובע, מתוך וישמן ישורון ויבעט. והיסוד השני שמופיע בפרשה, כבר הזכרנו אותו קודם, שיהיו תוכחות קשות מאוד, אבל לא ישמיד את ישראל. לא יתקיים בהם השביטה מאנוש זכרה. למה? בגלל חילול שמו של הקדוש ברוך הוא יתברך. כפי שנביא יחזקאל כתב על זה את כל הספר שלו. שלמען שמו יתברך הוא יגאל את עמו. כמובן שהדרגה של פרשת ניצבים היא דרגה יותר גבוהה. שהגאולה באה מתוך תשובה של עם ישראל. כמו שרבי אליעזר אמר, ושבת עד השם אלוהיך, ושמעת בקולו. אבל אם זה לא מתקיים, יש את התשובה של פרשת האזינו. שהיא באה מתוך חשש לחילול שם שבת, כדי לקדש את שם השם לעיני כל הכהנים. אם כן, כפי שהרמב"ן העיר את עינינו, יש פה שתי דרכים. פרשת ניצבים, הגאולה בנויה על תשובה, פרשת האזינו, הגאולה בנויה על קידוש שם שבת. ולכן הלקחים שאנחנו צריכים ללמוד מהפרשה הזאת, האחת, התבוננות מתמדת בתולדות עם ישראל. השנייה, לא להיות כפויי טובה. השלישית, לא לבעוט כשם השמינים, שמרגישים טוב, לדעת שזה הכל חסדי השם יתברך. והרביעית, לדעת שהשם עושה איתנו למען קידוש שמו, ויגאל אותנו בקרוב, במהרה בימינו, אמן. אני מאחל לכל שומע שיעור, חתימה טובה, חג שמח, ובעזרת השם נתראה מחדש אחרי החגים.